ערב טוב, אנחנו בשער הייחוד והאמונה, פרק ח'. בשעה טובה מתחילים, אפשר לומר, את החלק השני של שער הייחוד והאמונה. 7 פרקים למדנו איך הבריאה, איך העולם לא סותר את העיקרון של אחדות השם. מה זה אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא מי שנברא העולם. למדנו שהעולם הוא לא מציאות עצמאית, העולם הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. לעולם השם דברך ניצב בשמיים, ולכן בעצם הכל זה אלוקות. והערכנו בזה, למדנו גם על השמות, שם הוויה ושם אלוקים ושם אדנות ומידת המלכות. למדנו על הצמצום שהוא לא כפשוטו, למדנו על סובב כל עלמין. אלו היו 7 פרקים שהסבירו לנו איך הבריאה, איך העולם לא סותר את העיקרון הזה שהשם אחד, שיש רק הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו עולים קומה. עד כמה שהיה קצת עמוק עד פה, עכשיו זה הולך להיות יותר עמוק, אבל מרתק לא פחות. אנחנו בפרקים הבאים הולכים ללמוד איך בבורא עצמו, למרות שלכאורה נראה לנו שיש הרי 7 שמות שאינם נמחקים, ויש 10 ספירות. אז מה הפירוש השם אחד ושמו אחד? הרי יש 7 שמות. זאת אומרת, איך בבורא עצמו יש אחדות. זה לא חס וחלילה דברים שונים ונפרדים, זה הכל אחד. וזה קשור לפרשת השבוע שקראנו שבוע שעבר, 10 הדיברות. השם מתחיל, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כותב רש"י, שבגלל שהקדוש ברוך הוא נגלה עליהם בים כגיבור ואיש מלחמה, כתוב השם איש מלחמה, השם שמו, נגלה עליהם במתן תורה כשליח ציבור עטוף בטלית, וראינו במצרים את הקדוש ברוך הוא כדין. זאת אומרת, יש הרבה פנים לקדוש ברוך הוא. כותב רש"י, שלא תאמרו כמה רשויות הן, שלא תחשבו שזה חלילה כמה וכמה דברים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה אותו הקדוש ברוך הוא. וזה בעצם הנושא שאנחנו הולכים ללמוד עליו. והמפתח להבין את הדברים זה להבין שבעצם אנחנו בוחנים כל דבר במשקפיים שלנו. כאשר האמת היא, שאיך אומרים היום, צריך לצאת מהקופסה. אנחנו צריכים להבין שזה לקדוש ברוך הוא, הדברים, זה לא כמו אצלנו. מה שאנחנו אומרים, אנט חכים ולא בחוכמה הידיעה, אנט מבין ולא בבין הידיעה. כי כשאנחנו מסתכלים במשקפיים שלנו, אז זה לא מסתדר, כן. למשל, אצלנו למשל, אדם שהוא קפדן, אדם שהוא דין, כן? זה לא יכול להיות ביחד שהוא גם אדם של רחמים, נכון? זה טיפוסים שונים. אדם שהוא שכלתן, כזה קר, כל דבר בודק, כל דבר כזה פרופסור כזה, ואדם שהוא רגשן, וכל דבר אצלו ממש... אצלנו זה טיפוסים שונים, זה לא יכול להיות באדם אחד. וכשאתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, אז אמרנו, יש 7 שמות. שם כל בחסד, שם אלוקים בגבורה, זה רחמים. יש לקדוש ברוך הוא כל מיני פנים, ואנחנו צריכים בעצם להבין שלמרות שאצלנו זה לא מסתדר הכל ביחד, אצל הקדוש ברוך הוא זה הכל אחד. כדי להבין את הרעיון הזה, לצאת מהקופסה, אני אעשה לכם חידה קטנה. בואו נראה מי מצליח לפתור אותה. תקשיבו טוב. איש אחד היה בדרך לשדה, היה לו שק על הגב. אם השק הזה לא נפתח, הוא מת. קחו כמה שניות, נסו לחשוב. על מה אני מדבר? עוד הפעם, איש אחד היה בדרך לשדה. היה לו שק על הגב. אם השק הזה לא נפתח, הוא מת. אני לא אלאה אתכם, אני אגיד לכם על מה מדובר. צנחן. למה לא חשבתם על זה? יפה. אמרתי לכם, איש אחד היה בדרך לשדה. מה מיד חשבתם? איש בדרך לשדה. אף אחד לא חשב, איש בדרך לשדה מלמעלה. זה נקרא שאנחנו חושבים, מה שנקרא בראש שלנו. ובראש שלנו דברים לפעמים לא מסתדרים. מה זה איש בדרך לשדה? יש לו שק ואם זה לא נפתח הוא מת. מה יכול להיות? רק שאתה מבין פתאום, זה בכלל לא מדבר בכיוון הזה, זה בכלל מכיוון אחר. הכל מובן, אתה מבין? וככה יש המון דוגמאות.
וזה בכלל טיפ לחיים, תדעו לכם, שהמון פעמים כשאנחנו מדברים אחד עם השני, או מדברים בני זוג, או מדברים עם הילדים, או אפילו מדברים עם הבוס בעבודה, המון פעמים אנחנו, זה מה שנקרא שיח חרשים. אתה מדבר איתו משהו, אתה מדבר, בדיוק, אתה מדבר מהמשקפיים שלך, ואתה מדבר מה זה, והוא לא מבין בכלל עד כמה זה חשוב לך, הוא לא מבין מה אתה רואה, הוא לא מבין מה אתה רוצה. זה כמו הדוגמה שאני תמיד חוזר עליה, משני האנשים שעומדים, ובאמצע כתוב את הספרה 6. זוכרים? אמרתי את זה כמה פעמים. ההוא צועק זה 6, ההוא צועק זה 9. לפעמים מדברים אותו דבר במילים שונות. לפעמים במילים שונות, וזה סתם עולה לטונים, כי אתה בעצם אומר את אותו דבר. לא, אבל אני בא להגיד בכוונה שלפעמים הדברים באמת שונים לחלוטין. אבל אתה במשקפיים שלך, אז אתה רואה את הדברים כך, אתה לא מבין על מה בכלל הוא מדבר. אתה לא מוכן להסכים איתו, אתה לא מוכן לקבל אותו, אתה לא מוכן... אבל אם לרגע נצא מהקופסה, כמו בחידה שהבאתי לכם, ננקה את הראש רגע, נגיד רגע, שנייה אחת. אולי מה שהוא מדבר, הוא מדבר בכלל ממשהו אחר, הוא מדבר מזווית אחרת, הוא מדבר... אז אנחנו נוכל להכיל את זה, נוכל להבין אותו, גם אם לא נוכל להסכים איתו, אבל נוכל להבין אותו. כי הוא בא ממקום אחר, הוא בא מכיוון אחר, הוא בא מראש אחר. בקיצור, זה טיפ לחיים. אבל בואו נתחיל את הפרק עצמו. כמו שאמרתי, זה לא רק הפרק הזה, זה כמה פרקים עכשיו בעצם. אפשר לקרוא לזה החלק השני של שער הייחוד והאמונה, שמדבר יותר על הבורא עצמו, כל הסוגיה הזאת של 10 הספירות והשמות של הקדוש ברוך הוא, וכל הכינויים שחז"ל מכנים אותו, כמו שאמרנו, חכם, רחום, כל הדברים הללו, איך שזה לא ריבוי, זה לא הרכבה, זה הכל אחדות. שכמו שאמרתי, אצלנו על פניו זה לא מסתדר ביחד. איך יכול להיות קפדן ורחמן? אבל אצל הקדוש ברוך הוא, זה כן יכול להיות. בואו נראה את זה בפנים, פרק ח' דף פ"ה, עמוד 169. והנה מה שכתב הרמב"ם ז"ל, שהקדוש ברוך הוא, מהותו ועצמותו ודעתו, הכל אחד ממש. זוכרים את זה? הוא אמר את זה כמה פעמים בתניא, ציטט את הרמב"ם הזה. הוא המדע, הוא היודע, הוא הידוע. כן, שאצלנו, שוב, הנה, אצלנו זה 3 דברים שונים. יש את האדם שיודע, יש את החומר שאותו הוא לומד, ויש את השכל שבעצם באמצעותו הוא לומד. זה 3 דברים. כמו שהבאתי את הדוגמה היותר טכנית, המצלמה. יש את הצלם, שמצלם באמצעות המצלמה את המצולם. יש פה 3 אובייקטים. צלם, מצלמה, מצולם. יש את האדם שמשכיל באמצעות השכל את ההשכלה, את החומר הנלמד. זה 3 דברים. אומר הרמב"ם, הקדוש ברוך הוא המדע, הוא היודע, והוא הדעה בעצמה, הכל אחד. זה לא 3 דברים. והרמב"ם בעצמו כותב, דבר זה אין כוח בפה לאומרו, ולא באוזן לשומו, ולא בלב האדם להכירו על בוריו. למה? כי האדם חושב את הכל כמו שהדברים בו. מה שקודם אמרתי בפתיחה, שאנחנו חושבים בראש שלנו. בראש שלנו זה לא יכול להיות ביחד. אבל הקדוש ברוך הוא לא מוגבל בראש שלנו, הוא לא מוגבל בהגבלות שלנו, הוא יצר את ההגבלות, הוא יצר את הטבע, הוא לא מוגבל, אצלו זה יכול להיות אחד. האדמו"ר הזקן כאן מרחיב את זה, הוא אומר, מה שהרמב"ם כתב, שהקדוש ברוך הוא, מהותו ועצמותו ודעתו, הכל אחד, ממש, אחדות פשוטה ולא מורכבת כלל. יש, כשאומרים אחדות, זה, איך אומרים, זה יכול להיות עניין יחסי, כן? אתה יכול לחבר 2 דברים, זה נהיה אחד. אבל זה לא אחדות אמיתית, זה נקרא אחדות מורכבת. אתה יכול לקחת 2 דברים, כן, אתה לוקח קמח ומים, בולל אותם, וזה נהיה דבר אחד. זה נהיה עכשיו בצק, זה נהיה עכשיו עיסה. זה דבר אחד. אין פה עכשיו קמח ומים בנפרד, נכון? יש פה עכשיו משהו אחד. אבל האחד הזה, זה לא נקרא אחדות פשוטה. זה נקרא אחדות מורכבת. היא מורכבת מ2 דברים שהתחברו. הקדוש ברוך הוא, כותב הרמב"ם, כשאומרים עליו שהוא אחד, זה אחדות פשוטה, לא אחדות מורכבת. הוא לא מורכב מכמה דברים. זה לא שנבוא ונגיד, הוא גם זה וגם זה וגם זה, הכל אצלו אחד. אלא הוא אחדות פשוטה. זה הכל הוא לא כתרכובת של דברים, אלא זה הכל הוא המדע, הוא הדעה, הוא היודע, לא כדברים שהתחברו, אלא מכיוון שהכל זה הוא. לכתחילה זה הוא. וזה אמרתי, זה דבר שקשה לנו להבין אותו.
אומר אדמו"ר הזקן, כן העניין ממש בכל מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ובכל שמותיו הקדושים, והכינויים שכינו לו הנביאים וחכמינו ז"ל, וחז"ל, כגון חנון ורחום וחסיד וכיוצא בהן, כל הכינויים הללו, שמכנים את הקדוש ברוך הוא בחז"ל או בתנ"ך, וכן מה שנקרא חכם, דכתיב יש פסוק בישעיה, וגם הוא חכם וגומר. וכן רצונו, כשאנחנו אומרים הרצון של הקדוש ברוך הוא, שיש פסוק, כי רוצה השם את יראיו, וחפץ חסד הוא, ורוצה בתשובתם של רשעים, ואינו חפץ במיתתם וברשעתם. וטהור עיניים מראות ברע. כל הדימויים הללו שאומרים שהשם רוצה את יראיו, השם חכם, כן? אומר אדמו"ר הזקן, אין רצונו וחוכמתו ומידת חסדו ורחמנותו ושאר מידותיו מוסיפים בו ריבוי והרכבה חס ושלום במהותו ועצמותו, אלא עצמותו ומהותו, ורצונו וחוכמתו ובינתו ודעתו ומידת חסדו וגבורתו ורחמנותו ותפארתו הכלולה מחסדו וגבורתו, וכן שאר מידותיו הקדושות, שזה נצח הוד יסוד מלכות, הכל אחדות פשוטה ממש, שהיא עצמותו ומהותו. מה שאמרתי קודם בפתיחה, אצל הקדוש ברוך הוא זה הכל אחד. חסדו וגבורתו, ותפארתו ורצונו ודעתו, זה לא ריבוי דברים. גם לא ריבוי דברים שנהיו אחד, אלא זה אחדות פשוטה. והוא לאט לאט יבנה את זה, הוא גם יסביר את זה. זאת אומרת, הוא לא רק מוביל אותנו להאמין בזה, ככה זה. אלא האדמו"ר הזקן כדרכו מנסה מה שאפשר להוריד לנו לשכל, שנבין את הדברים. ולמה זה חשוב? יבוא אדם וישאל, מילא מה שלמדנו עד כאן, אני מבין, חשוב ללמוד את זה. למה? כי אתה רואה את העולם. אתה רואה את העולם כמציאות. אתה חש את עצמך כמציאות. אז חשוב לדעת ולהבין איך העולם לא סותר את הקדוש ברוך הוא, את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. צריך להבין שהכל אחד. אבל יבוא השואל וישאל, מה כל כך חשוב ללמוד על הקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא ורצונו ודעתו וזה, זה הכל אחד. בסדר. למה צריך לשבת ללמוד על זה? אז האמת היא שהדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד יסודי ביהדות. קודם כל זה מצווה. הרמב"ם בעצמו, כשהוא כותב את זה, הוא כותב שזה מצווה. כשאנחנו מדברים על שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שזה בעצם אחדות השם, זה הנושא שלנו, שער הייחוד והאמונה. אחדות השם, המצווה הזאת של אחדות השם, כוללת להאמין שהשם אחד, לא רק אחד עם הבריאה, אלא אחד עם עצמו. זה מצוות עשה, לדעת שהשם אחד, שהוא שמו אחד, שהוא ודעתו אחד. דבר שני, זה גם אחד מעיקרי האמונה, זה העיקר השני. שמה זה בעצם עיקרי האמונה? זה היסודות, זה הבסיס. אם אין לך את הבסיס, הכל נשמט. הרמב"ם קבע את עיקרי האמונה, העיקר השני קובע את הנושא הזה של אחדות השם. שהנושא הזה הוא יסוד... כמה עיקרים יש? 13. הכי מפורסם זה העיקר על המשיח. אני מאמין באמונה שלמה. זה הנושא של אחדות השם, להאמין בתורה, שהתורה לא תהיה מוחלפת, להאמין בנבואת משה, להאמין בשכר ועונש, להאמין בגאולה, להאמין בתחיית המתים. יש כאלה שנוהגים לומר את זה כל יום, את כל עיקרי האמונה, כן? כן. עכשיו, ברגע שאין לך את היסוד הזה, זה יכול לשמוט את כל ההמשך. זה יכול להביא, אפשר להגיע מזה בקלות, חס ושלום, לעניינים של כפירה אפילו, לעניינים של עבודה זרה. כי אם האדם לא מבין את העניין הזה של אחדות השם, אז יכול לחשוב, כמו שאמרנו קודם מרש"י, אנוכי השם אלוקיך, שלא תחשוב שיש כמה רשויות, שזה עבודה זרה ממש. כמו שיש בכל מיני, במיתולוגיה היוונית, כן, אז יש את אל הים, ויש את אל הזה, ואל הזה, ואל הזה, כן, להבדיל אלף אלפי הבדלות. האמונה היהודית אומרת זה שהכל אחד, ואם אדם לא מבין את היסוד הזה, אז חס וחלילה הוא יכול לבוא לטעויות קשות והרסניות, ולכן זה יסוד, זה אחד מעיקרי האמונה. יש השמש ואת הירח, אז שהיו את הכוכבים. כן. פה זה הגיע מהמחשבה המוטטת. כן. אחת הדוגמאות, נקרא לזה הטרגיות, זה הסיפור המפורסם על אלישע בן אבויה, שמכונה אחר, כן? הוא היה תנא. כתוב 4 נכנסו לפרדס.
שזה רבי עקיבא, בן זומא, אחר, שזה אלישע בן אבויה ובן עזאי. רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום, אבל אחר כתוב עליו קיצץ בנטיות. זה הביטוי. קיצץ בנטיות. מה הכוונה קיצץ בנטיות? יש לך עץ, יש גזע אחד, וממנו יוצאים כל מיני ענפים. הענפים הם לא ענפים נפרדים. הם ענפים שבעצם באים, מחוברים, זה הכל אחד. כשאתה אומר קיצץ בנטיות, הכוונה היא שהוא הבין שיש פה כמה דברים. זה הענף, זה הענף, הוא קיצץ. הוא חתך אותם, הפריד אותם. ולכן הכינוי שלו זה אחר. אחר זה ההבדל מאחד לאחר. כל ההבדל, מה ההבדל בין אחד לאחר בכתיב? שזה ד' וזה רש. מה ההבדל בין הד' לרש בכתיבה? הצ'ופצ'ק מאחורה. מוסבר בחסידות שהצ'ופצ'ק הזה מאחורה זה הביטול. זה נקודת הביטול. אם אין את הביטול, אתה יכול להגיע חס וחלילה מאחד, אתה יכול להגיע לאחר. יש בתורה כתוב. הד' עצמה באמת היא אחד השמות, בקיצור דרך, זה אחד כן, נכון, לפעמים במקום לכתוב השם, אז כותבים ד', נכון. נכון, זה מסמל את הביטול הזה. וגם כתוב בתורה, לא תשתחווה לאל אחר, כי השם קנה שמו. כן. אז אחר, שם כתוב את הרש גדולה בתורה. צריך להבדיל בין הרש לדלת. וגם בשמע ישראל כתוב את הדלת גדולה. השם אלוקינו, השם אחד. כן, חס וחלילה, מי שמחליף את האחד עם האחר, זה טעות פטלית. וזה מה שקרה לאחר, זה מה שקרה לאלישע בן אבויה, שהוא קיצץ בנטיות. ולכן היסוד הזה הוא יסוד מאוד מאוד חשוב. כי חס וחלילה אפשר לצאת מזה לכל מיני טעויות גסות מאוד, אפילו אלישע בן אבויה, שהוא היה תנא. שאחד מהדברים שגרמו להפוך לכיוון אחר, זה המוזיקה של גוי. כתוב שהיו ספרים חיצוניים נופלים מחיקו, כן, כן. השפעה של הסביבה גם, נכון, בהחלט. כן, יישר אותה, עשה את זה רש, כן. עוד דבר, כשאנחנו לומדים על הדברים הללו, זה בעצם גם עושה לנו יותר שלווה, ויותר רוגע, ויותר שלום עם עצמנו, יותר שלום עם הקדוש ברוך הוא, כי אחרת אתה לפעמים לא מבין מה קורה. הקדוש ברוך הוא לפעמים, אמרנו, מתגלה כגיבור, הקדוש ברוך הוא לפעמים מתגלה כדין, הקדוש ברוך הוא לפעמים מתגלה כחסד, כרחמים. אם האדם לא מבין שהכל זה הקדוש ברוך הוא, וזה הכל אותו דבר, אז האדם יכול חס וחלילה, כולם מכירים את הביטוי, איפה אלוקים היה בשואה, כן? מכירים את הביטוי לצערנו, שאי אפשר לשפוט את האנשים על המשפט הזה, אבל מה פשר המשפט הזה? המשפט הזה אומר שאצלם מצטייר שאלוקים זה רק חסד. אם היה את כל הזוועות האלה, איפה אלוקים היה בשואה? זאת אומרת, הוא לא היה שם. זאת אומרת שדין, אז זה לא קשור אליו, חס וחלילה. אבל ברגע שהאדם מבין שהכל זה אחד, חסדו וגבורתו ורחמנותו ורצונו וחוכמתו, בינתו, דעתו, הכל אחד זה הכל הוא. אלא מה? כמו שלמדנו קודם, זה הכל עניין של גילוי וצמצום והלם והסתר ואנוכי אסתר אסתיר, אבל זה הכל הוא. אז אתה גם מקבל את הדברים אחרת. אתה מגיב לדברים אחרת, אתה יודע שהכל ממנו. אז זה עושה לך גם, לא, חלילה לא צריכים להגיע לשואה, כן? אדם ביום יום, בקטנה, פה פנצ'ר, פה הלך לו יום עקום, כן? ברגע שאתה מבין שהכל זה מהקדוש ברוך הוא, וגם ההצלחות שיש לך, וגם הכישלונות שיש לך, וגם הפשלות, וגם כל התאונות הקטנות, זה הכל הוא, זה עושה לך יותר רוגע, עושה לך יותר שלום, יותר שלווה, וזה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שתבין שהכל זה הוא, אמונה בקדוש ברוך הוא, שתדע שהכל זה מאיתו יתברך. אז זה בעצם הנושא שלנו, להבין את העניין הזה של האחדות בקדוש ברוך הוא עצמו. בואו נמשיך הלאה. כמו שכתב הרמב"ם, ז"ל, שדבר זה, אנחנו 5 שורות מלמטה, שדבר זה אין כוח בפה לאומרו, ולא באוזן לשומעו, ולא בלב האדם להכירו על בוריו. הרמב"ם כתב את זה בקשר לדעתו של הקדוש ברוך הוא, ועצמותו של הקדוש ברוך הוא, כן? האדמו"ר הזקן הרחיב את זה לכל הדברים. אבל הרמב"ם כתב את זה בקשר להוא היודע, הוא המדע והוא הדעה, אז הוא כתב שהכל זה הוא. ואת זה הוא אומר, אין כוח בפה לאומרו. פה הרב, אם אפשר, הוא סיכם
מסכם את זה, כאילו פה, שאנחנו לא נוכל להבין את זה, להכירו על בוריו, כאילו כל מה שזה, כאילו, זה רק גורם, יותר הרבה שם עצמי, כאילו, לא להבין שום דבר, כאילו, זה כל העניין. אז יפה. אז הרבי למשל מדייק פה, בדיוק. אתה זוכר, דיברנו על זה פעם. הרבי, מה שהרמב"ם כותב, אין כוח בלב האדם להכירו על בוריו. לא, רגע, זאת אומרת, לא שאין כוח בלב האדם להכירו בכלל, אלא הכוונה היא שהאדם לא יוכל לעולם להבין את זה, מה שנקרא טוב טוב. אבל להבין את הרעיון הזה, האדם כן יכול והאדם מחויב להבין. זה מה שהרבי מדייק פה בתוך הרמב"ם. עכשיו יושבים פה השיעור, אתה יוצא החוצה. אז זה מה שאמרתי, יוצאים החוצה, ואז חלילה יש איזה פשלה, איזה תכנון, איזה משהו. אז כן, כן. אבל עדיין אתה לא חי את זה כאילו כל רגע ורגע. אז קודם כל תראה, כמו שאמרתי, שהאדמו"ר הזקן לא רק לוקח אותנו להאמין בזה, אקסיומה כזאת, ככה זה, זהו, תאמין בזה. שזה גם דבר טוב, כן? תאמין בזה, זה ככה זה. האדמו"ר הזקן רוצה כמה שאפשר, כן? אמרנו, אין בלב האדם להכירו על בוריו, אבל לפחות להכירו קצת, להבין קצת את זה אפשר. היה לי כמו ניסיון קשה בכביש, ובתוך הניסיון אני אומר זה מהשם, ובסוף הבנתי שזה בין השם ונסק. העניין הזה שיש בלב האדם להכירו קצת, כן, המפתח זה מה שאמרתי קודם. ברגע שנבין שהקדוש ברוך הוא לא במשקפיים שלנו. אנחנו צריכים להחליף משקפיים. כמו בחידה שהבאתי לכם. ברגע שאנחנו נפסיק להסתכל רק בעיניים שלנו. אנחנו מסתכלים בעיניים שלנו, ומפרשים את הדברים כפי שזה בעיניים שלנו, והדברים לא מסתדרים לנו בשכל, איפה אלוקים היה בשואה, זה לא מסתדר לי בראש, ולכן אני מפרש את הדברים ומגיב לדברים, ומתנהג לפי מה שאני מבין. אבל ברגע שאתה מבין, שמה שאתה מבין זה לא סוף העולם. יש עוד כיוונים. ושוב, אני מדבר כרגע אפילו בתוך בני אדם. ברגע שהאדם יבוא גם עם קצת יותר ענווה, אדם יבוא עם יותר הכלה, אדם יבוא עם יותר הקשבה, אדם יבוא, לא יגיד, אני ככה רואה את הדברים וזה האמת. רגע, אתה רואה את הדברים, לא מסתדר לך, בסדר, יש עוד כיוונים, יש עוד דברים, מי אמר שמה שאתה רואה זה? כשמדובר על הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה, זה מה שהוא הולך לומר, שהרי בקדוש ברוך הוא אין לנו שום הבנה. והאמת היא, הנה, בשביל שמעון, אני אגיד קצת מהמדע, זה כל כך פשוט היום, שאתה מבין שהעין שלנו, הגשמית, העין שלנו, יכולה לראות רק גלי אור מסוימים. יש המון, למשל, אינפרה אדום ואולטרה סגול וכל מיני דברים שאנחנו לא יכולים לראות אותם בעין רגילה. אתה צריך מכשור, אתה צריך כל מיני דברים. אותו דבר גם בשמיעה. אנחנו שומעים רק גלי קול בתדר מאוד מסוים. יש אפילו תדרים שבעלי חיים שומעים ואנחנו לא. כן? ויש דברים שרק עם מכשור מסוים אתה יכול לקלוט אותם. זאת אומרת, אתה לא רואה, אתה לא שומע, זה לא אומר שזה לא קיים, זה לא אומר... ולא מצאת את כל האלה. כן. זה הרבה יותר רחב ממה שאתה רואה. עד היום מגלים חלקיקים באוויר שמשבשים כל מה שידעו ממש, משבש לגמרי את כל מה שחשבו שהפיזיקה היא... כן. זאת אומרת, איך אומרים, קצת יותר צניעות וענווה. שאדם רואה את הדברים, ואדם מבין, ואדם חושב, ואדם זה, ואדם... ראינו פה בהרצאה שהייתה פה, כן? עד כמה המדע אמר דברים, ודגל בדברים, ואחר כך זה קרס. ואחר כך זה הגיע דור אחר, והבינו דברים אחרים. אחד המדענים הגדולים... קצת צניעות. שאם אתה יודע את הפיזיקה כל כך טוב, אתה לא יכול שלא לראות שיש פה את מסדר. בדיוק. וזה מה שצריך לראות. הסדר מה רבו מעשיך השם, מה גדלו מעשיך השם, כי אראה שמך מעשה אצבעותיך. זאת אומרת, דווקא כשאתה רואה את העולם, אתה צריך לראות את הקדוש ברוך הוא, דרך העולם. זאת אומרת, העולם בסופו של דבר לא מעלים, אלא העולם בעצם מגלה את הקדוש ברוך הוא. כשאתה תתבונן בעולם ותראה איך שבעצם יש פה יד מכוונת, כמו שהוא אמר, והשגחה פרטית, וכל הדברים הללו, אז זה רק יראה לך שיש פה הקדוש ברוך הוא. זה מה שנקרא טביעות אצבעות שלו, שאתה רואה שהוא פה. אז זה נקודה שגם כן, שוב, גם את זה לוקחים לחיים. כשאתה מסתכל, אתה חושב וזה, תסתכל, תתעמק יותר ותראה עד כמה הקדוש ברוך הוא היה שם. טוב, בואו נמשיך הלאה. מה שהוא הולך לומר, בקטע הבא, בעצם עד סוף הפרק, אני אגיד את זה בעל פה, ואז נוכל לקרוא את זה בפנים, זה ירוץ לנו יותר מהר. הוא הולך לתת לנו
דוגמה מתהליך שקורה בצורה טבעית, בכל דבר בעולם, אצל כל אחד מאיתנו, ונראה שמה שאצלנו זה הטופ של הטופ, אצל הקדוש ברוך הוא, זה הכי נמוך שיכול להיות. מה שנקרא, התקרה שלנו זה הרצפה שלו. אם אתם הבנתם מה אני הולך לומר. מה שהוא הולך לומר זה שאצלנו בעולם, אצל כל אחד, בתהליכים, הוא מחלק את זה ל5 שלבים. כל דבר מורכב מ5 שלבים. השלב הראשון זה החוכמה, זה ההברקה, זה הפטנט, זה הרעיון, כן? דיברנו על זה כמה פעמים, על ההברקה הזאת של החוכמה. זה, כל דבר מתחיל עם איזשהו רעיון. עם איזשהו רעיון שפתאום קופץ לך, פתאום שמעת, פתאום... אחר כך מגיע השלב של הרגש. זאת אומרת, אחרי שיש לך את הרעיון בצורה שכלית, אתה צריך גם להתחבר לדבר. אתה צריך לרצות להניע אותו, לרצות להביא אותו לידי פועל, כן? צריך את החיבור הרגשי לדבר. אחר כך זה מגיע לשלב המחשבה, כן? אחרי שיש לך את הרעיון, באופן כללי, אתה צריך להתחיל, איך אומרים, לחשוב איך אתה מביא אותו לידי פועל. אז זה עובר לדיבור. אתה חייב לעניין אחרים, אתה חייב להניע אחרים, ואז זה מגיע למעשה. בוא ניקח לדוגמה, כל אחד ייקח את הבית שהוא גר בו, אוקיי? בית. בוא נתחיל מהסוף להתחלה, אוקיי? המעשה, זה הטרקטורים, זה הבנאים, זה השפכטל והזה, וכל האנשים שעובדים, זה המעשה, זה הסוף. אבל כל אחד מבין שהיה פה תהליך שקדם לדבר הזה. לפני המעשה היה צריך להיות דיבור, מישהו היה צריך קבלן, שיצווה, שייתן הוראות, שיסביר, שינחה, חייב להיות מחשבה, צריך תכנון, חייב להיות תכנון. מה אתה רוצה? איזה בית אתה רוצה? איזה גודל? איזה צורה? איזה מה אמור? קדם לזה, אצל אותו יזם, אצל אותו משקיע, קדם לזה החיבור הרגשי שלו לעניין, שהוא רוצה את הפרויקט הזה, וקדם לזה ההברקה שלו. זאת אומרת, עצם התובנה הזאת, כן, שהוא רוצה לעשות... כן. או תיקחו למשל דבר, תהליכים לפעמים, כולנו יודעים, למשל בניין, תהליכים לוקחים לפעמים שנים. זה לא חייב להיות בדקות. זה יכול להיות דבר שאדם מתבשל איתו, אחרי זה מוריד את זה לידי פועל, עד שזה זז, זה לוקח, זה תהליכים, זה להניע דברים. קחו למשל אדם שיש ברוך השם הרבה אנשים שתרמו כליה. מעשה חסד נאצל מאוד, שאדם נותן ממנו, מעצמו, משהו, להציל חיים. כמה אנשים מתבשלים עם זה? זה שנים יכול להיות, אתה מבין? זה מתחיל עם איזושהי הברקה שיש לאדם, זאת אומרת איזושהי חוכמה, איזושהי החלטה כזאת, הוא שמע, הוא קרא, הוא ראה, נפל לו בראש רעיון, אולי אני אתרום כליה. אוקיי? אחרי זה הוא חייב את הרגש, הוא חייב, איך אומרים, להיות מחובר לעניין, ללכת לעשות כזה צעד, ללכת, לעשות ניתוח, להוציא חלק מהגוף שלו. זה לא רק שכל, קר, הוא חייב להיות מאוד מאוד מחובר לזה גם כן רגשית. אחר כך הוא צריך להתחיל להתבשל עם זה, אוקיי, מה עושים? למי פונים? מה השלבים הבאים? לדבר על זה עם הסובבים אותו, עם המשפחה שלו, לדבר על זה עם עצמו, מה שנקרא. ואחר כך יש כמובן את המעשה, שגם הוא לוקח זמן. לוקחים התאמה, זה, מחכים לתוצאות, לוקחים את זה, קובעים תור, מחפשים זה, מחפשים זה. זה כל דבר לוקח זמן, זה תהליכים, זה 5 קומות של, אמרנו, של חוכמה, רגש, מחשבה, דיבור ומעשה. ומה שהוא הולך לומר לנו, אני כבר אגלה לכם את הפרומו כבר של הפרק הבא, מה שהוא הולך לומר שאצלנו, מה החלק הכי גבוה? מחשבה זה קומה 3. מה החלק הכי גבוה אצלנו? החוכמה. כן, אמרנו חוכמה, רגש, מחשבה, דיבור ומעשה. אצלנו החלק הכי גבוה זה חוכמה. זה ההתחלה של הכל. פה הכל התחיל. זה ההברקה, זה הפטנט, זה הרעיון, זה איך אומרים היום, נפל לו האסימון, כן? זה ההתחלה של כל תהליך. אצל הקדוש ברוך הוא, החוכמה, שהיא אצלנו הקומה הכי גבוהה, היא אצלו הדבר הכי נמוך. איך כתוב? כולם בחוכמה עשית. אצלו בחינת חוכמה זה עשייה. חוכמה זה כבר הסוף של התהליך. אצל הקדוש ברוך הוא יש עוד המון קומות מעל זה. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים במשקפיים שלנו, זה הוא מביא כדוגמה, דבר שהוא מנתח אותו, שאנחנו במשקפיים שלנו מסתכלים, והחוכמה זה הדבר הכי ראשון לכל דבר, זה החוכמה. זה מעל הכל, מעל הרגש, מעל הכל, הכל מתחיל עם איזושהי הברקה. אצל הקדוש ברוך הוא, החוכמה, שהיא תחילת הספירות, והיא כולם בחוכמה עשית, אז אצל הקדוש ברוך הוא זה הסוף.
נכון, זה מה שהוא רוצה לומר. כי החוכמה שלנו זה הכי גבוה, אבל החוכמה שלנו לגביו זה הכי נמוך, כי אצלו יש חוכמה יותר עליונה וכולי וכולי. כן? במילים פשוטות, הבריאה, איך כתוב? בראשית ברא אלוקים. התרגום מתרגם, תרגום יונתן מתרגם בחוכמתה. למה? כי ראשית, איך כתוב? ראשית חוכמה. חוכמה זה ראשית, וגם ב10 הספירות, הספירה הראשונה זה חוכמה. אז הקדוש ברוך הוא, ההתחלה של הכל, בראשית, ההתחלה של הכל זה חוכמה. כן, כולם בחוכמה עשית. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, הבריאה היא בעצם השלב האחרון, הרי יש, איך אומרים, קדמה מחשבה, וכל מה שכתוב בקבלה, כל העניינים הרוחניים שקדמו. זה שיש בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה הסוף של התהליך. שאצלנו זה תחילת התהליך. זאת אומרת, זה הכל, מה שנקרא יחסי, כמו שאמרנו קודם. במשקפיים שלנו, אז זה הכי גבוה, זה ההתחלה. במשקפיים שלו כביכול, זה הסוף של התהליך, וזה הכי נמוך בתהליך. לכן, מה שהוא רוצה לומר, כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, ומדברים על חסדו, ורחמנותו, וגבורתו וכו', אנחנו מסתכלים במשקפיים שלנו. במשקפיים שלנו, אז חוכמה לא הולך ביחד עם אדם שכלי, לא הולך ביחד עם אדם מעשי, אדם רגשי לא הולך ביחד עם זה, אדם קפדן לא הולך עם אדם רחמן, זה תכונות סותרות, זה לא יכול להיות אצל אדם אחד. אצל הקדוש ברוך הוא זה הכל בלבל אחר לגמרי. זה הנקודה של הדברים שהוא הולך לומר כאן. בואו נראה את זה בפנים, כמה שנספיק. אוקיי. 3 שורות מלמטה. כל מה שאמרתי עכשיו בעל פה, עכשיו זה ירוץ לנו בפנים. ואגב, עוד טיפ לחיים. המון פעמים מישהו אומר לך משהו, זה יכול להיות בעל לאישה, או אישה לבעל, או אבא לילד, או ילד לאבא, או בעבודה, כל מיני מערכות יחסים. מישהו שבא ואומר לך איזשהו משפט, אומר לך איזשהו רעיון, אומר לך איזה משהו, ואתה יכול ככה, איך אומרים, לבטל את זה. והוא מאוד מאוד נפגע. עכשיו, אתה יכול לבוא לומר לעצמך, מה קרה? הוא אמר משהו, אמרתי לו, לא, מה, כאילו. אבל כשאתה מבין שבעצם זה שהוא בא ואמר לך את מה שהוא אמר לך, זה אחרי שהוא התבשל עם זה, ואחרי שהוא חשב על זה, ואחרי שהוא, אתה מבין? הילד למשל חשב הרבה, איך אני אגיד לאבא, ומה אני אעשה לאבא? או שהוא כבר יומיים קודם התחיל להתנהג יפה כדי להגיע לאבא, אני יודע מה, עשה תהליכים כדי להגיע לזה. בסוף הוא מצא את הזמן, מצא את האומץ, מצא את ההזדמנות, אומר, אבא, אולי ניסה לזה, אתה אומר לו, לא, מה פתאום? קברת אותו, אתה מבין? הכל עלה, אתה מבין בעצם שמה שאצלך זה נראה לך, אולי זה התחלה של משהו, אצלו זה סוף התהליך. ולכן הזהירות הגדולה, שוב, להסתכל במשקפיים של השני. אתה מסתכל במשקפיים שלך, אתה אומר, מה, בסדר, אז הוא אמר לי משהו, זהו, מה קרה? אבל כשאתה תיכנס רגע למשקפיים שלו, תנסה להבין מה הוא בעצם אמר, ומה עומד מאחורי הדברים, וכמה אולי הוא עבד על זה, וכמה הוא חשב, וכמה הוא זה, אז אתה קצת תתנהג אחרת עם הדברים. אתה יכול להגיד לו לא, אבל אתה תעשה את זה בצורה יותר עדינה, לא בצורה שאתה... אני אגיד פעם הבאה. כן. אם אתה תקבל סירוב כזה... קברת לו את המוטיבציה, קברת לו את הכל. כמה פעמים קראתם כתבות ורעיונות עם אנשים שמורה אחד או איזה מישהו אחד אמר משפט אחד והרס לו את החיים? קבר אותו. או הפוך, יש כאלה הרבה אנשים שיגידו לך, זה המורה של החיים שלי. הוא הציל לי את החיים. חרמות שאתה רואה... חרמות, כן. ההוא זרק לו משהו, קבר אותו, זהו. כן. למה? כי ההוא בא והתכונן ואמר, אני מחר יגיד לחברים ככה וככה, והוא כבר התכונן, והוא כבר לא יודע מה עשה. בסוף הוא בא אליהם, אומר להם משהו, וזה איזשהו זלזול אחד כזה. זה לא רק קובר את אותו רגע נקודתי, זה קובר את כל התהליך שהיה פה. וכל דבר יש לו תהליך. וצריך להיכנס לתוך מה שנקרא, לתוך הנעליים של השני. יש סיפור, נראה לי, אז היה על הרבי המערש, הרבי הרביעי, שהיה מקבל אנשים ליחידות. הוא היה מסיים, כל הבגדים שלו היו רטובים מזיעה. ולא בגלל שהיה חם ולא היה מזגן. רטובים מזיעה. פעם מישהו שאל אותו, מה קרה? אתה יושב על הכיסא, אתה לא, עכשיו עבדת עבודה פיזית. אז אמר לו, תקשיב, כשבא אליי מישהו, ואומר לי איזושהי בעיה, הוא רוצה איזשהו עצה, הוא רוצה איזשהו תיקון, הוא רוצה איזה משהו, אני דבר ראשון נכנס ללבושים שלו. אני נכנס כדי שאני אוכל לתת לו עצה, לתת לו פתרון. אני לא יכול לשבת מה שנקרא במגדל השן שלי ולתת לו רעיונות. אני חייב להיכנס
לתוך הבגדים שלו. אז ככה הוא אמר לו, אז אני צריך להוריד את הבגדים שלי, אני צריך להיכנס לבגדים שלו, להבין מה הוא חווה, מה הוא עובר, להבין אותו. אחרי שאני הבנתי מה קורה אצלו, אני לא יכול עכשיו לתת לו פתרון, כי אני עכשיו בבגדים שלו. אני צריך לחזור לבגדים שלי, כדי לתת לו כרבי את הפתרון. אז הוא אומר, אז תבין שכל אחד שנכנס אליי, הוא אומר, לא, אני צריך להוריד את הבגדים, להתלבש בבגדים שלו, להוריד את הבגדים שלו ולהתלבש בבגדים שלי, כמובן מבחינה נפשית, כן? זאת אומרת, אני נכנס עם כל אחד, אני עם כל אחד, אני חווה אותו, אני מבין, כשהוא מספר לי על איזושהי מצוקה, הוא מספר לי על איזושהי התמודדות, בעבודת השם, בעניינים גשמיים, בכל מיני, אני נכנס אליו, אני נכנס לתוך הלבושים שלו, אני מנסה להכניס את עצמי לתוך הסיטואציה. אחרי זה אני צריך לחזור, מה שנקרא, לתפקיד שלי, למצב שלי, ולתת לו, בכוח התורה, לתת לו את הפתרון. אז תבין שבשעה נכנסים אנשים ויוצאים וזה, אני כמה צריך להוריד את הבגדים, להביש את הבגדים. זה סוחט. יש מצב שהבן אדם רק חושב להגיד, אבל זה כבר מבין פחות או יותר כן. על מה כן. מדובר. כן. גם ברוח הקודש, אבל גם לפעמים אתה יכול לראות הרבה פעמים, על ילד למשל. אתה יכול כבר להבין, איך אומרים, בשפת הגוף, בין השורות. אתה כבר מבין מה הוא רוצה. אתה מכיר אותו, אתה יודע, ככל שיש יותר היכרות, אתה יותר מכיר אותו. אותו דבר בין בעל לאישה, כן? הרבה פעמים לא צריך להגיד, צריך להבין. אוי ואבוי אם צריך להגיד כל דבר. אתה צריך לבד להבין, לא צריך... לפעמים. פעם בכלל החינוך היה, שהאבא היה רק מסתכל עליך, זה כבר היה מספיק. הוא רק היה מסתכל עליך, או מקסימום איזה תנועת יד כזאת. זה משהו כזה. לא צריך מילים, מה שנקרא טובת תמונה אחת מ1,000 מילים. היום צריך להגיד כל דבר, אבל בעיקרון באמת אתה צריך, גם שהוא יבין אותך, גם שאתה תבין אותו. טוב, בוא נראה את הדברים בפנים. הוא אומר ככה, כי האדם מצייר בשכלו כל המושכלות שרוצה להשכיל ולהבין, הכל כמות שהם בו. ככה אנחנו בנויים, ככה אנחנו עובדים. כשאני רואה סיטואציה מסוימת, אני מבין את זה לפי הראייה שלי, לפי הפרשנות שלי, כגון שרוצה לצייר בשכלו מהות הרצון, או מהות חוכמה, או בינה, או דעת, או מהות מידת חסד ורחמים, וכיוצא בהן, בעמוד הבא למעלה, הוא מצייר כולן כמות שהן בו. כן? באופן רגיל. אנחנו יודעים לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נגלה עליהם כגיבור ואיש מלחמה. מה מיד עולה לנו בראש? כגיבור, איש מלחמה, הקדוש ברוך הוא התביע אותם. אצלנו בראש זה מיד, אוטומטית, ככה זה מצטייר, כי הראש שלנו עובד ככה. אתה שומע גיבור, איש מלחמה, התביע את המצרים, אתה מיד חושב בראש שלך. או נגלה עליהם כשליח ציבור עטוף בטלית, אתה מיד מדמיין מישהו עם טלית. כן, מקסימום תגיד שאצל הקדוש ברוך הוא זה קצת יותר מרומם, אבל אנחנו עדיין בתוך הקופסה שלנו, כמו שאמרתי קודם בחידה, אנחנו עדיין חושבים בצורה אחת. כי זה מה שאנחנו יודעים, זה מה שאנחנו, מה שנקרא מתוכנתים. אבל באמת הקדוש ברוך הוא ממשיך הלאה, הוא רם ונישא וקדוש שמו. איך הביטוי, הכינוי לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הכינוי של הקדוש ברוך הוא זה הקדוש. זה הביטוי, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בעצם הכינוי שלו זה הקדוש. מה זה הקדוש? הקדוש זה מובדל, מרומם. הוא לא ב-level שלנו. הוא קדוש. יש דיסטנס, הוא בכלל מרומם. אתה קדוש ושמך קדוש. כלומר שהוא קדוש ומובדל ריבו רבבות עד אין קץ ותכלית מדרגות הבדלות, למעלה מערך וסוג ומין כל התשבחות והמעלות שיוכלו הנבראים להשיג ולצייר בשכלם. זאת אומרת, כל מה שאתה יכול רק לדמיין, הקדוש ברוך הוא מרומם מזה. הוא למעלה מזה בכלל. כי כל מה שאתה חושב זה בראש שלך, והוא למעלה מזה. נחזור שוב לחידה שאמרתי. כמה שאתה תחשוב, אם אתה תחשוב בצורה אחת, אז אתה כל הזמן עדיין, מה שנקרא, בתוך אותה בועה. הסיפור פה אחר לגמרי, הוא לא מגיע מפה, הוא מגיע משם, אתה מבין? אז אתה יכול לחשוב ככה, הוא בכלל לא בסיפור הזה, הוא בכלל מכיוון אחר בכלל. הקדוש ברוך הוא אומר, כמה שאתה תגיד, תשבחות ומעלות,
אומר, הוא למעלה מערך וסוג ומין כל התשבחות והמעלות. זה מה שאנחנו אומרים את זה בתפילה כל הזמן. זה מה שדוד המלך אומר, לך דומיה תהילה. בעצם, אנחנו לא היינו יכולים להגיד שום דבר על הקדוש ברוך הוא. שום שבח, שום כינוי, לא חסדן ולא רחמן ולא חכם. כי הקדוש ברוך הוא למעלה מכל זה. כל מה שאנחנו אומרים, קודם כל, מה שנקרא, דיברה תורה כלשון בני אדם. בכל זאת, התורה רוצה בשבילנו, שנבין שהקדוש ברוך הוא גם חכם וגם גיבור וגם חסדן. אבל לא שבאים לתאר אותו. כי הוא למעלה מזה ואין לנו יכולת בכלל להבין בזה. ודבר שני, גם דיברה תורה כלשון בני אדם, וגם מכיוון שאנחנו צריכים בכל זאת להגיד משהו. ולכן, מה שקבעו לנו אנשי כנסת הגדולה, שניסחו את התפילה ותקנו את נוסח התפילה, זה הנוסח שאנחנו יכולים להגיד. דיברנו על זה פעם, אסור להוסיף. כתוב בהלכה, אדם יבוא ויגיד בתפילה, הקהל הגדול, הגיבור והנורא, כן? כתוב שם בתחילה, כן? ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, הקהל הגדול, הגיבור והנורא, קהל עליון, גומל חסדים טובים, כתוב בהלכה, אדם יבוא ויגיד, העיזוז, החזק, הוא יתחיל להוסיף תארים, אסור. למה? כי אם אתה מתחיל להוסיף, אז זהו, עצרת, מה, אין עוד. אנחנו יכולים רק להגיד מה שקבעו לנו, וזהו. כי זה מה שהם כוונו, הם קבעו את זה על פי סודות עליונים, מה זה הגדול, הגיבור, הנורא, יש בזה סודות, אבל אנחנו לא יכולים לבוא ולומר סתם תארים ותשבחות. זה מה שאנחנו אומרים בזה, בנשמת כל חי, כן? אין, אנחנו מספיקים להודות לך על אחת מאלף אלפי אלפים וריבי רבבות פעמים הטובות, ניסים ונפלאות. כן? אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלב, ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מהירות, ורגלינו קלות קיילות, אין אנו מספיקים להודות לך על אחת מאלף אלפי אלפים וריבי רבבות פעמים. אין לנו יכולת. אז מה כן? אז אנחנו ממשיכים ואומרים, על כן איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפינו, ולשון אשר שמת בפינו, הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וירוממו ויריצו. מה הכוונה של הדברים? אנחנו מצידנו לא יכולים להגיד כלום. אנחנו לא יכולים להספיק להודות לך על אחת מאלף אלפי אלפים. הדבר היחידי זה מה שאתה שמת בנו, איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפינו, ולשון אשר שמת בפינו, הן הם יודו ויברכו. זאת אומרת, מה שקבעו לנו, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אבל לא זאת אומרת, מה שכתוב בתורה, בתנ"ך, למשל ראינו, הוא הביא את הפסוק, כי הוא חכם, כי הוא... הדברים האלה אנחנו יכולים לחזור עליהם, לומר אותם, גם כי דיברה תורה כלשון בני אדם, וגם כי זה מה שכתוב. אבל אנחנו מצידנו, האדם מצידו לא יכול להגיד כלום, כי הקדוש ברוך הוא למעלה מכל זה, וכל מה שתגיד זה יהיה חיוור. כל מה שתגיד אתה רק מקטין אותו. אז זה מה שהוא אומר. מה כן אנחנו אומרים? הקדוש. הקדוש ברוך הוא. הקדוש, שהוא מרומם. וגם המלאכים אומרים, קדוש, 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 השם יתברך. כן. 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 לא, כבר זהו. אתה רוצה שנקדיש את השיעור? עצרת או לא? אז אנחנו כבר נעצור פה, כי מפה, זה הדוגמה שהבאתי קודם בעל פה, נראה את זה בשיעור הבא, על 5 הדרגות. זה היה הכותרת, ועכשיו הוא מתחיל לפרט דוגמה, העניין הזה של החוכמה והרגש ומחשבה, דיבור ומעשה, ואז נראה בפרק הבא, תראו, אתם רואים את ההתחלה של הפרק הבא? פרק ט', אבל לגבי הקדוש ברוך הוא, מדרגת החוכמה, שהיא תחילת מחשבה וראשיתה, היא סוף מעשה אצלו. כן? כולם בחוכמה עשית, לשון של עשייה. אז זה אנחנו נראה כבר בשיעור הבא. מה שלמדנו היום, יצאנו היום עם הרבה טיפים לחיים, אני מקווה. העניין הזה שהאדם מסתכל במשקפיים שלו, מצייר את הכל במשקפיים שלו, ואדם חושב שהוא יודע, ואדם חושב שהוא מבין. אז קודם כל אדם צריך לדעת, גם בן אדם לחברו. פרשת משפטים, גם בן אדם לחברו. אדם צריך לדעת שלא מה שאתה חושב ומה שאתה זה הדבר היחידי. יש עוד כיוונים, יש עוד דברים, ויכול להיות שגם זה נכון. צריך לקחת את הדברים, כמו שאמרנו, בענווה, בצניעות, עם מחשבה, כי זה תהליך, לא לפסול מישהו ככה על הסף. יכול להיות שזה התבשלות של תהליך וכן הלאה. ובעיקר הנושא שלנו, מה שלמדנו, שהקדוש ברוך הוא, הכל זה אחדות פשוטה ולא מורכבת,
אנחנו, קשה לנו לקלוט את זה, כי אנחנו חושבים כל דבר במושגים שלנו. ובמושגים שלנו, זה לא מסתדר תמיד ביחד. קפדן ורחמן ביחד. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא הקדוש, הוא מובדל, הוא מרומם מכל זה, אז הדברים הם אחרת לגמרי. אז אנחנו נמשיך את זה בשיעורים הבאים בעזרת השם. נקדיש את השיעור גם לעילוי נשמת גולדה בת רודה, שהיום זה האזכרה שלה, ביקשו להזכיר אותה, וגם לרפואת כל הפצועים. היום זה יום ההילולה של הרבנית הצדקנית, אשתו של הרבי, הרבנית חיה מושקה, ביתו של הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק. כן, כן, הדלקנו כבר. זאת אומרת, עכשיו זה הסתיים. כ"ב זה היה, כן, כ"ב בשבט. רפואת סוזן בת אישה. עומר בן חווה. ויבדלו לכם טובים, לעילוי נשמת ערן בן נוגה, שמחר זה ה-30 שלו עליית הנשמה, וכל הקדושים שמסרו את הנפש על קידוש השם, השם יקום דמם. ורפואה של כל הפצועים. שחרור כל החטופים והחטופות, שהקדוש ברוך הוא, איך אמרנו עכשיו? הוא לא עובד בראש שלנו. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל בבת אחת. שיעשה את הכל כבר, זהו, בחסד וברחמים. אמן, אמן. יערה עליהם רוח ממרום, וישמור את כל החיילים, בעזרת השם. בשורות טובות.